וזה הכי גדול ים, ואנחנו רוצים להדגים לכם כמה תרגילים בזה פה. והדבר הראשון זה המשיכה. והדבר השני בג'ודו שאנחנו רוצים להדגים זה כמה תרגילים, זה יוגה שיוגה טאמי ואושו טוגה ועוד. עכשיו אנחנו מדגימים את יוגה שיוגה טאמי. סיימת? אוקיי. ואת הדבר השלישי זה אושו טוגה. לא, אני. היה נעים מאוד להכיר אתכם, ומקווה שתצפו בנו עוד ועוד, כל מים וטל שעשינו את זה, ונראה לכם כמה וכמה תחומים, ובג'ודו אני המדגים. שלום וביי.